לי לא היה אף פעם בית לשבת, לי לא היה אפילו רחוב. אני הייתי מסתובבת ומשתלת בתוך הנוף, לפועלים בים המלח מאורות. תמיד הייתי כמו אימא טובה, אף כי הייתי היחידה שם בדרום שלא גיבלה תוספת הרבה. כל זה מדוע? כי שם הייתי נחוץ. בחורים בסביבה, אני רגילה לבקש סיגרת, אתם יודעים, לייט אולי, מלבר אולי. ויום אחד פתאום הופיע ניידת והשוטר אמר די.